שלום לכל הזנבות הבריאים, אני דוקטור יון רדיאנו. אז רוצה לדבר על הסקר שהעליתי אתמול באינסטגרם שלי. פה שאלתי מי מכם מוכנים לתת את החומרים האלה לכלבים או לחתולים שלכם. לא מפתיע שרוב האנשים הצביעו בשום פנים ואופן, על זה בדיוק אני רוצה לדבר. קודם כל, בוא נבין למה אנשים אומרים דברים כאלה ועונים שלא ייתנו את החומרים האלה בשום פנים ואופן. אז בין ההודעות שקיבלתי, אנשים שהגיבו להיסטוריס עצמו, אני קיבלתי את ההודעה הזאת, בטח שלא, זה כימיקלים, משהו בסגנון הזה. מישהו אומר שהוא לא ייתן שום כימיקלים לכלב שלו. אז בוא נבין קודם כל מה זה כימיקלים. אנחנו צריכים לזכור שהכל זה כימיקלים. אין כזה דבר חומר שהוא לא כימיקלי. יש הבדל אולי להגיד דברים מסונתזים בין דברים טבעיים, זה אני יכול להבין, אבל להגיד שאני לא נותן כימיקלים לכלב שלי, זה פשוט לא נכון. כל חומר שאנחנו צורכים הוא כימיקלי. מים זה כימיקלים. אנחנו מלאים בכימיקלים, ואנחנו נסתכל יותר עמוק למה בביוכימיה, בפיזיולוגיה, באנטומיה, בציטולוגיה. כל הלימודים האלה הם פשוט בודקים איך הכימיקלים מתייחסים אחד לשני בתוך הגוף, גם של בני אדם, גם של כלבים, גם של חתולים וגם של כל בעל חיים אחר, גם של צמחים. חשוב לזכור, הכל זה כימיקלי, אין חומר בעולם שהוא לא כימיקלי. אני בטוח שכולם זוכרים בילדות מה הנוסחה הכימית של המים, וכולם יודעים שזה H2O, שני מימן, חמצן אחד, זה כימיקלים, זה הכל בנוי מאטומים, הכל בנוי מחומרים כימיים. בואו נחזור על הסקר שעשיתי, ותשובה אחרת שקיבלתי, גם הרבה דברים אומרים, ואני יכול להבין את זה, מה הבעיה? הבעיה היא עם השמות של הדברים. אז בכוונה אני לקחתי את השם הכימי, יש ארגון בינלאומי של כימיה שנותן שמות לכל מולקולה שקיימת, והם נותנים שמות ארוכים כאלה, שמות מלאים במספרים, מלאים במילים שאנחנו לא מבינים, או מלטינית או מיוונית. אז כמובן שהשם הזה הוא כן יכול להטות וכן יכול להפחיד, כי זה לא שם שאנחנו מכירים, זה לא מה שאנחנו מכירים. אפילו אני זוכר בשיעור הראשון של ביוכימיה במהלך הלימודים, המרצה אמרה, אתם תבינו שביוכימיה זה לא כל כך מסובך כמו שאתם חושבים. זה כל עניין של להכיר את השמות, להכיר את המילים שאנחנו מדברים בביוכימיה. אם אני אבוא עכשיו עם מישהו שיש לו שם מאוד מאוד מוזר, אתם לא תבינו את זה ואתם תהיו עסוקים בלהבין את השם של בן האדם יותר מלהכיר אותו. אבל ברגע שתבינו את השם שלו, אתם תוכלו להכיר אותו יותר טוב. זה בדיוק מה שקורה בכימיה ובביוכימיה. השמות הם מפחידים, השמות הם מוציאים אותנו ממחשבה ונותנים לנו וגורמים לנו יותר לחשוב על השם עצמו ולנסות להבין למה יש כל כך הרבה מספרים, למה יש כל כך הרבה מילים קצרות, מה זה אומר לנו. אני לא אכנס יותר מדי לצורה הכימית של המולקולות, זה דברים הרבה יותר מורכבים ואנחנו לא פה כדי ללמוד ביוכימיה או כימיה אורגנית. מה שאני רציתי להביא זה שכל החומרים האלה שהבאתי, כל השמות האלה שהעליתי וששאלתי אם אתם תיתנו לכלבים או לחתולים שלכם או לא, הם בעצם דברים שהם בכלל לא מסוכנים. לפי הסדר, החומר הראשון הוא טריפטופן. מה זה טריפטופן? טריפטופן זו חומצת אמינו שהיא חיונית גם לכלבים וגם לחתולים. זאת אומרת, הגוף לא מצליח לייצר את החומצת אמינו הזאת לבד. אז כלבים וחתולים צריכים לקבל את זה מהאוכל, והגוף משתמש למה שצריך. כמובן, כמו כל חומצת אמינו, המטרה, התפקיד שלה העיקרי זה לבנות חלבונים, אבל הטריפטופן גם זו חומצת אמינו שהיא קשורה לייצור של סרוטונין, שזה בעצם נוירוטרנסמיסור שהוא קשור לתחושה של רוגע, לתחושה של רווחה, ויש היום כמה תכשירים ואפילו מחקרים שבודקים
כמה טריפטופן יכול לעזור לטיפול התנהגותי בכלבים וחתולים. החומר השני הוא ויטמין C. ויטמין C זה לא נוטריאנט חיוני לכלבים וחתולים. אבל זה כן חומר, זה כן ויטמין מאוד מאוד חשוב, בגלל כל הפעילויות שהוויטמין הזה עושה בגוף. ביניהם פעילות נגד חמצון. אנחנו יודעים היום ברפואה שהרבה דברים יכולים לגרום לסטרס חמצוני בתוך התאים של הגוף. וזה אחד הדברים שכנראה עדיין לא בדקו, עדיין לא הצליחו לקלות את זה לסוף, אבל סטרס חמצוני זה כן אחד התהליכים שהכי הרבה קשור לכל מיני מחלות אצל בני אדם, אצל כלבים, אצל חתולים, וללא ספק אצל כל בעלי חיים אחרים. אז אם אנחנו מסתכלים, שוב, יש את השם הזה הארוך והמפחיד, אבל זה בעצם חומר מאוד חיובי ומאוד טוב לגוף, גם שלנו, גם של הכלבים וגם של החתולים. זה חומר כימי, שוב, כימיקה, הכל זה כימיה, זה חומר כימי שחשוב לכל יצור חי, ושהגוף כן מצליח לייצר אותו, אבל אנחנו כן מכירים מצבים שמתאספים ויטמין C לכל מיני בעיות שונות, או כדי למנוע בעיות בריאות, למרות שזה לא 100% נכון, אבל אנחנו כן מכירים שעושים את זה. החומר השלישי זה ויטמין D. ויטמין D זה כן נוטריאנט חיוני גם לכלבים וגם לחתולים, גם לבני אדם. ההבדל שבני אדם מצליחים לייצר ויטמין D מעצם חשיפה לקרינת השמש. כלבים וחתולים לא מצליחים לעשות את זה, וזה כן נוטריאנט חיוני שחייבים לקבל באוכל. ויטמין D זה ויטמין שקשור להמון תהליכים מטאבוליים, במיוחד תהליכים שקשורים לעצם, לפעילות של העצמות, לפיזיולוגיה של העצמות, גם לתפקוד של הכליות. יש הרבה מנגנונים שוויטמין D קשור. יש ויטמין D בפועל, יש שתי צורות, יש את הצורה הלא פעילה והצורה הפעילה. יש כאלה שאומרים שבצורה הפעילה זה הופך להיות הורמון D ולא ויטמין D, אבל זה ויכוח אחר. מה שחשוב להבין, שפה יש לנו עוד חומר עם שם מוזר, שהוא כימי ושהוא חשוב מאוד לבעלי חיים, ושכן אנחנו צריכים לתת אותו לבעלי חיים. והחומר האחרון, שיש לו את השם הכי ארוך והכי מוזר ואולי אפילו הכי מפחיד שיש, זה הקטין. הקטין זה חלבון אחד, שהוא בעצם זה החלבון שנמצא, אחד החלבונים שנמצאים בשריר. שריר יש שני חלבונים עיקריים, שזה הקטין ומיוזין, שהם עושים את כל הפעילות, את כל התנועה של הרקמה של השריר. הקטין זה אחד החלבונים האלה, יש לו את השם הארוך הזה והמפחיד הזה, אבל זה חשוב, זה חומר שנמצא בעיקרון בבשר, יותר בבשר בקר, אבל כן נמצא גם בבשר של בעלי חיים אחרים, של עוף, של דגים, אולי קצת פחות, אבל גם נמצא. ומה החשיבות? בעצם זה חלבון, וחלבון זה נוטריאנט חיוני גם לכל בעלי חיים. ההבדל בחלבון כנוטריאנט חיוני לבעלי חיים שונים, זה המקור. כלבים וחתולים אנחנו יודעים שהם צריכים חלבון מן החי. יש דיון אם כלבים באמת חייבים חלבון מן החי או הם יכולים חלבון מהצמח, אבל נכון להיום כן מדובר שחשוב לתת חלבון מן החי לכלבים. לחתולים הוויכוח הוא פחות נפוץ, יש כאלה שכן טוענים וכן יוצאים שכן נותנים את ההרגשה, נותנים את הרעיון שחתולים גם יכולים לקבל חלבון מן הצמח ולא מן החי, אבל עדיין חתולים מוגדרים כאוכלי בשר חיוניים, זאת אומרת הם חייבים לאכול בשר, הם לא יכולים לשרוד, הם לא יכולים לצרוך את כל הנוטריאנטים, את כל החלבונים כמו שצריך, רק ממקור מן הצמח, רק ממקור מן הצומח. אז מה רציתי להגיד? מה היה כל הרעיון בסקר הזה? כמובן שהרעיון שלי הרעיון שלי בסקר הזה הוא להביא את המחשבה, להביא את הידע.
יש לנו היום נטייה לחשוב שכל מה שכימי זה לא טוב, זה לא בריא, זה מסוכן. זה בא מאנשים שפשוט מתים, שמביאים מידע לא נכון, והרבה פעמים הם לא יודעים, הם לא מבינים. חשוב להבין שכל חומר שקיים הוא כימי. ארבעת החומרים האלה שהבאתי הם חומרים טובים, הם כימיים והם חומרים טובים, הם חשובים מאוד לבריאות של הכלבים ושל החתולים שלנו. אז כן, זה חשוב לתת אותם, וכן, בטח, למה לא לתת את החומרים האלה? למה ישירות לחשוב שמשהו כימי הוא רע? למה לחשוב שלא נותנים את זה בשום פנים ואופן כי זה מסוכן, כי זה כימי? חשוב להבין שלא כל מה שאנחנו שומעים הוא בעצם נכון. אנחנו צריכים תמיד לעשות את הסינון, לחפש את המקורות, להבין מי אמר את זה, למה הוא אמר את זה, להבין, הכל כימי. האוכל שאנחנו אוכלים הוא כימי, המים שאנחנו שותים זה כימיה. אנחנו בנויים, אנחנו מורכבים מחומרים כימיים שונים. אז תודה רבה שהקשבתם, ונתראה בסרטון הבא.